תמונת היום שלנו היא דיווח של עמית סגל בערוץ 2 על פיו היועמ"ש מתלבט על פי מקור בכיר מאוד מאוד, אומר סגל, עמית סגל, זיכוי של נתניהו במשפט, אם יגישו נגדו כתב אישום, יהיה חורבן מערכת החוק. עוד הוא אומר, אם ראש הממשלה יזוכה, לא יקראו לאלשיך להתאבד, אלא למנדלבליט להתאבד. הוא מרפרר לדעתי לדברים שאמר מורי ורבי אמנון דנקנר, זכרונו לברכה, באחרי זיכוי אולמרט, זיכוי חלקי, כשהוא הציע למשה לדור להתאבד, אקט מכוער ביותר. ועוד הוא מוסיף, מסכם, הם לא מצליחים לגבש עמדה כרגע שתבסס הגשת כתב אישום. אני מוסיף משהו אחר מערוץ 10, אם בא לפני שעת מעונה, שבערוץ 10 מדווחים שכנראה הסיפור של התמורה הוא הוויזה, מה שעוד יותר מחזק את הגרסה הזאת, הרל, כי זה חרטה. בעיקר הראל, נשמע שמאחורי הקלעים שם יש מחלוקות מאוד מאוד קשות, יש הבנה של מה מצופה מהיועץ המשפטי לממשלה, אבל בסוף... הוא פתח את החקירה הזאת בכלל. בגלל מה שמצופה, אבל בסוף יש לו חומר שעל בסיסו הוא צריך להחליט, וכנראה שאין. עורך דין שמאי! כן, הקודקס הפלילי בארץ הוא רחב מאוד, ולפעמים בכל מיני תיקים שמגיעים גם כאלה, לא ללשכת היועץ המשפטי לממשלה דווקא, גם לפרקליט מחוז צפון למשל, הוא בא ויושב ואומר, האם הרף הפלילי, האם זה משהו מובהק שצריך להגיש כתב אישום, ולפעמים סוגרים. עכשיו זה מתכתב מה שאני אומר עכשיו עם החוק הצרפתי. צריך לשבת, מנדלבליט, ולהגיד, מה, אפשר לדחוף את זה לחוק המתנות, אפשר חצי הפרת אמונים, אני נגד, כן? לא, אני מבין. אבל אז להגיש כתב אישום נגד ראש ממשלה, אם תהיה הרשעה, אם יהיה זיכוי, אני אסכם במשפט אחד. הנהנתנות לא אהובה עליי, אבל על פרס לא היו שולחים חיקור דין לאוסטרליה על סיגרים. אגב, מעניין גם כמה עלתה החקירה הזאת, כן, של הסיגרים הזאת. לא, לא, כן, זה כן מעניין, אתה יודע מה? זה גם אינטרס ציבורי, כן, עירית. אני אוהבת את הנימה האפוקליפטית שעולה מדברי המקורב, מערכת שלטון החוק תשרוד, וצריך לאתר את החריקות שלה ולתקן אותה. אבל אם כבר אני משתמש בטרמינולוגיה של חורבן מערכת שלטון החוק, יש לשער שנגרם נזק יותר גדול כאשר מערכת שלטון החוק נתונה ללחצים מצד תקשורת ומפגינים. גם זה סוג של חורבן וגם זה סוג של כרסום במעמד שלטון החוק. אז אני אומרת, אם באמת המקורב חרד למערכת שלטון החוק, שיכריע בתיקים האלה לפי החומר שיש בהם, ושיסגור אותה. אני שומע שמאחורי הדברים עומד דבר אחד, אני לא אגיש כתב אישום על הפרת אמונים, רק אם יש שוחד אני מגיש כתב אישום. זאת אומרת, זה כל העניין. בסוף ההתלבטות הוא הפרת אמונים. אין כתב אישום, הוא ישחרר אותו, יהיה איזה כתב ציבורי כמו שאמנון רובינשטיין עשה, אתה יודע, תמיד היה מכנס... אליקים רובינשטיין. אליקים רובינשטיין, סליחה. היה מכנס כתב ציבורי. יהיה משהו בשוחד? אני לא יודע. אני יודע דבר אחד. אני יודע שהתיק הזה, ויש פה מחלוקות רבות, אני יודע שעוד דברים רבים, שונים ומשונים, אמורים לקרות מסביב. גם סביב הפרקליטות, גם סביב המשטרה. תספר לנו. לא, אני אומר, אני יודע שדברים קורים. מאז אהרון ברק, כל יועץ משפטי לממשלה כמעט סגר תיק נגד ראש הממשלה. והם היו תיקים הרבה פחות מתנדדים מזה. אני מסכים, אבל... אתה בטוח שאתה מסכים. לא, אני לא מסכים. לא, אבל זה נכון, התיקים האחרים לא היו גבוליים כמו התיק הזה. ודאי. אם סגרו, תקשיבו טוב, אם סגרו לאריאל שרון את התיקים, סגרו גם לא. זה כאילו... סגרו גם לא. סגרו גם לאהוד, סגרו חלק. סגרו את תיק העתים, אז הוא החליט לא להגיש על המתנות. עכשיו גם מתברר שננקשווילי גם שילם לו על הייצוג המשפטי שלו, למרות שהוא כבר לא היה ראש ממשלה, אז זה מותר, אני מניח, שלא.